טוב לכם, ערב ראש השנה, ערב הסגר, ואנחנו בתוכנית הכלכלית. שלום לכם. כל מי שעושה עסקים עם ישראלים יודע דבר אחד. הישראלים לא מוכנים לצאת פריירים. הם מוכנים לשלם הרבה תמורת מוצר טוב, אבל שלא ירמו אותם. הם ישלמו היטב עבור שירות מעולה, אבל בתנאי שאיש לא ישלם עבור אותו שירות פחות מהם. למה? כי הם לא מוכנים לצאת פריירים. למצב הגרוע בו אנחנו נמצאים רגע לפני סגר שני, יש כתובת אחת, מסיבות הקורונה המופקרות בבלפור. מסיבות, לא הפגנות. כשכתבים מסתובבים בבלפור ושואלים אנשים למה הם הגיעו ולאנשים אין תשובה, הם באו למסיבה. כשיש מוזיקה ולהקות ורקדנים ותחפושות הזויות ומבישות ואנשים מוטרלים ומתחבקים ומתחככים, זה לא הפגנה, זה מסיבה. אתם יודעים מה? אני בהלם שבכלל צריך להסביר שמה שנראה כמו מסיבה ונשמע כמו מסיבה ומריח כמו מסיבה הוא מסיבה. ולמה מסיבות ממשיכות? בגלל הרפיסות והפחדנות של חברי הכנסת בימין. קומו אנשים, תצעקו, תצביעו, תאיימו. אתם נבחרי הציבור שלנו. זה תפקידכם להוריד את מסכת הצביעות מפרצופי המבלים בבלפור. לאן נעלמתם? הישראלים לא מוכנים להיות פריירים. הם רואים את מסיבות בלפור ומקומות בילוי אחרים, צפופי אנשים נטולי מסכות, כולל פאבים ומועדונים במבנים סגורים, ראינו את זה בחיפה ובתל אביב ובעוד מקומות. הם רואים גם אירועי חרדים שבהם לא מתקיימים הנחיות בניגוד לאירועים אחרים שכן מתקיימים, לא נעשה הכללות. והם רואים חתונות ענק עם זמרים, והם רואים הופעות אסורות והמגזר הערבי חוגג גם הוא. אז אנשים פורקים כל עול. זה לא נורמלי, זה ברור לכם, כן? אדם לא צריך לפגוע בעצמו, רק אם מתירים למישהו אחר לעשות את זה. אבל זה טבע אדם, זה מה שקורה בפועל. זכות המסיבה לא קדושה יותר מחיי אדם. גם זכות הפגנה לא. נבחרי ציבור יקרים, read my lips. כל תוכנית למלחמה בקורונה שתציגו היא קיש-קוש. עם מסיבות בלפור המופקרות יימשכו. ואם לא תהיה אכיפה בלתי מתפשרת ושווה לכולם, מעט מאוד ישראלים יקשיבו לכם. אם תמשיכו לראות מפחד בכל פעם שבשמאל הצבוע צועקים גוואלד כשמזיזים להם את הגבינה, יהיה עוד סגר ועוד סגר והכלכלה תקרוס והאוכלוסייה תקרוס והכל יקרוס. אז תמצאו בבקשה את עמוד השדרה שלכם, תחזירו אותו למקום ותתחילו לאכוף על כולם, כולל כולם, כולל כולם את ההיגיון ואת הכללים. כי מה שקורה היום הוא שערוריה שמתחילה בפחדנות שלכם לעמוד מול המופקרים ולהגיד להם עד כאן. זה הכל. ואנחנו אומרים שלום לאורח הראשון שלנו, אביר קארה, מייסד אני שולמן, נכון? שלום, מה שלומך? שלום. ערב טוב. זה רעיון חג כזה חגיגי, אבל קודם כל בוא תגיד לי מה דעתך על מה שאמרתי. עכשיו אתה יודע, זה מסורת כזאת ש... האורח הראשון צריך להגיד מה דעתו, אם הוא מסכים איתי, הוא נשאר, אם לא הוא יצא. ארז, הציבור הישראלי למד שאין מדיניות אחראית או רצינית מצד הממשלה. המדיניות של הממשלה היא מדיניות רופסת. אם הממשלה נכנעת ללחצים לא סבירים מצד החרדים, או מצד המטפלים ההומאופטיים, השם יודע איך, כל אחד הצליח ללחוץ אותם מכל כיוון אפשרי, איזה מסר אנחנו מעבירים בציבור? יש לנו היום ממשלה, מטפלים ההומאופטיים, יש לנו היום גם המטפלים ההומאופטיים, גם לבתי המלון, גם כל מי שלחץ, קיבל אישור שיכול לעבוד, זה משדר מסר לא טוב כלפי הציבור, שאין פה מישהו שהוא אחראי ואין על מי לסמוך. אז קודם כל אני אומר לך שבעניין הזה, אני חושב שהממשלה צריכה לשנות את המדיניות שלה, זה או הכל או כלום. לעניין הנושא של ההפגנות, אני דרך אגב משוכנע שכל הפגנה חייבת להיות מאושרת, אנשים צריכים להפגין, זה חלק מנושא הדמוקרטיה, ואני האחרון שיכול להגיד דבר, 46 הפגנות יזמתי בסגר הקודם. תקשיב, דמוקרטיה זה הצבעה, דמוקרטיה זה קלפיות, דמוקרטיה זה בחירת עם. ממתי הפגנות נעשו יותר חשובות מחיי אדם? אנחנו מדברים פה על חיי אדם. אז תראה, ארז, אבל... וזה לא הפגנות, זה מסיבות, אבל לא משנה. ארז, ידידי, זה בדיוק התשובה שעניתי לך לפני שנייה. יש לנו רעיון ארוך, בטח הדברים חשובים שאנחנו רוצים לדבר, אבל זה בדיוק הרעיון שעניתי לך לפני שנייה. אם ממשלת ישראל מתנהגת ברפיסות ובחולשה ובקנייה כלפי ציבורים אחרים, אין שום סיבה בעולם שיאשרו או לא יאשרו. דרך אגב, אני חושב שהסגר הזה עכשיו הוא סגר שהולך לעלות לנו כסף ושום דבר לא יצא ממנו, כי או שאתה עושה או שאתה לא עושה. בוא נדבר על זה, אבל תן לי להכיר אותך קודם. הציבור לא מכיר אותך, יודע מי שיש אביר קארה שהקים את השולמנים ועשה מהפכה, כמה אנשים... נראה לי דרך אגב שאתה לא מכיר אותי, הציבור דווקא כבר התחיל להכיר אותי. לא, אני מכיר את השם, אני יודע מי... שצאנו היום 210 אלף איש בדף. אבל אני למשל גיליתי שאתה מאמן רכיבת סוסים. כן, נכון? במקצוע שלי מאמן סוסים. זה אני, תורא, הציבור לדעתי לא יודע. מגיל 20 עד גיל 33 הייתי מדריך רכיבה טיפולית, אימנתי סוסים ברמות הגבוהות, גם בארץ וגם בעולם. התחרתי קצת עם סוסים, קצת בגרמניה, קצת בארצות הברית.
כן, זה חיה נפלאה, ונתנה לי המון המון כלים לחיים שלי, גם בהבנה, וגם, אתה יודע, בסוף אתה מאמן סוסים, אתה גם מאמן אנשים, היום אני גם לוקח את החלק הזה לאימון של חברי כנסת ושרים. אוי ואבוי, אוי ואבוי. אתה יודע, זה מה שהציבור כרגע צריך. אוי ואבוי, כן. אתה באמת עוסק באימון חברי הכנסת? כן, כן, זה אחד הדברים שקרו לי השנה. יש לך חברי כנסת לקוחות? לא, לא, לא. שמקבלים לך שירותי אימון? לא, לא, לא. אוקיי. אפשר לקבלים לי שירותי אימון, אחי, אני מעביר את המסרים החשובים של הציבור שאני מייצג, שהרבה זמן לא נשמע קולם, מכל מיני סיבות. אנחנו באים היום הרי לפרק איזושהי שיטה ישנה, שהייתה פה הרבה מאוד שנים, והייתה נהוגה הרבה מאוד שנים, אתה יודע, לעשות הסכמים קיבוציים מול ההסתדרות, בסוף זה לא מייצג את הציבור עצמו. אז יש הרבה מאוד ארגונים, ולעצמאי הקטן אין ייצוג, וזה היה חשוב שהדבר הזה יקרה, וזה מה שאנחנו עושים. כן, אבל תשמע, יש את להב, ויש את לשכת יועצי המס, שני חבר'ה מקסימים, אגב, שהיו פה, ויש כל מיני ארגוני עצמאים. למה בעצם להקים ארגון חדש? תכף נדבר על מה אתם עושים, מה אתם דורשים, מה השגתם והכל, אבל למה להקים ארגון חדש ולא להצטרף ללאב או לכל הארגונים האחרים ולשתף איתם לעבוד מתוכם? יש במדינת ישראל היום 94 ארגונים, ארגוני מעסיקים ועצמאים, ועדיין קולם של העצמאים לא נשמע במשך כל כך הרבה מאוד שנים. לאב עושה אמנם פעילות מבורכת, אבל היא לשכת הארגונים בישראל, זה לא נוגע באנשים בקצה. אנחנו פה בשביל לייצג אנשים בקצה וללכת איתם עד הסוף. מעבר לזה, שכל דבר שכבר היה כאן, אנחנו באנו לשנות. באנו לשנות את הסדר הקיים של הדברים, לתת לעצמאים ייצוג וכלים. אגב, אני הגעתי מתוך סיפור אישי לתוך העניין הזה, של הרבה מאוד כישלון בנושאים של רגולציה, של בירוקרטיה, של אגרות, של היטלים, של כנסות, שמושתים כל יום. מרגע שאתה פותח עוסק מורשה, אתה הופך להיות מטרה שכולם מכוונים ויורים עליה. אנחנו באנו לשנות את נושא הרגולציה, להוריד חסמים ומחסומים, שדרך אגב, מרבית הארגונים לדעתי קצת שותפים לנושא של המחסומים האלה, שאותו עצמאי קטן רוצה להסיר מעליו, וזה אחת הסיבות שאנחנו פה, ואנחנו עושים עבודה. רגע, שנייה, אתם בעצם התחלתם לפני הקורונה, נכון? כן, אנחנו התחלנו ב-10 לאוקטובר, ב-15 באוקטובר שנה שעברה פתחנו את דף הפייסבוק, תוך 3 שבועות אחרי קמפיין אדיר שעשינו, הצטרפו אלינו 120 אלף איש שאמרו גם אני שולמן, שמרגישים בדיוק את אותו דבר על החסמים ועל הכנסות וההיטלים והאגרות מצד הממשלה. רגע, אבל כשאתה אומר שארגוני עצמאים האחרים בעצם יצרו לפעמים חסמים שאתם רוצים לו, למה להם? הרי הם מייצגים את העסקים ואת העצמאים. למה להם ליצור חסמים? שאלה מצוינת. תשמע, קודם כל, יש המון המון, הקשת הזאת של העצמאים היא קשת מאוד מאוד רחבה. אבל אני רוצה ללכת רגע ליסוד של העניין. יש במדינת ישראל מ-1920 ארגון שנקרא הסתדרות, שהוא ארגון שאמור לשמור על העובדים. דרך אגב, כמה לערכים נהדרים של ערבות הדדית ושל סולידריות ושל שיתוף פעולה. והגוף הזה הוא גוף אוטומני, שהוא היחיד שיכול להגד תחתיו עובדים. אם אתה רוצה להקים ארגון מעסיקים בישראל, הדרך היחידה לייצר ארגון מעסיקים במדינת ישראל היא לקרות הסכם מול ההסתדרות. ההסכם הזה נקרא הסכם קיבוצי, שהוא מייצר צווי הרחבה. מתוך צווי הרחבה האלה מושתים במשך שנים על אלפי עצמאים, או על אפילו מאות אלפי עצמאים, מושת דמי טיפול ארגוני, מה שנקרא כמו דמי חבר בכפייה, כן. שיש להסתדרות. בדיוק אותו דבר. הרעיון כן. הזה מייצר שיטה. השיטה הזאת לא מקדמת את העצמאי הקטן, היא לא נוגעת בו. והעצמאים הקטנים היו צריכים ייצוג. דרך אגב, זאת הסיבה שקמה להב קמה לפני 35 שנה, בצעקה גדולה אמרו, אנחנו רוצים לייצג את העצמאים, והעצמאים צריכים לקבל ייצוג. עד שהם התחברו לשיטה. בוואנס, ברגע שהם התחברו לשיטה, אני חושב שדווקא הקטן או דווקא העצמאי שהיה צריך ייצוג, איבד אותו. אני חושב שעכשיו, היום, אנחנו עוזרים לכולם לשנות את התפיסות, ופתאום כולם מדברים עצמאים. גם בארגונים, גם בהסתדרות. הקימה מחלקת עצמאים. גם בהסתדרות. עכשיו. גם בהסתדרות פתאום מדברים עצמאים. אז אני חושב שהדבר הזה, זה חלק בלתי נפרד מהעשייה שלנו, וזה 50% מהשינוי, זה שינוי שיח ברמה הציבורית. אנחנו שינינו את השיח במדינת ישראל בשנה האחרונה, כולם מדברים עצמאים, מדברים שולמנית. כולם מדברים עצמאים, זה נכון. אבל בוא נפרט רגע את הדרישות שלכם. אתם בעצם סוג של מצד אחד ימין כלכלי, מצד שני אתם רוצים גם מענקים והכל. תכף נדבר על הקורונה, אבל מה זה אומר ימין כלכלי? אתה בעצם טוען, אני ימין כלכלי, אני לא הסתדרות, אני לא שמאל, אני לא סוציאליזם, במה זה בא לידי ביטוי? קודם כל, אני חושב שהביטוי ימין כלכלי קצת איבד את הערך שלו בשנים האחרונות. אין יותר ימין כלכלי, יש כלכלה חופשית. עצמאי ימין כלכלי זה כלכלה חופשית. יכול להיות, אני חושב שגם בשמאל. שמאל כלכלי זה, אנחנו נפגשנו, שמאל כלכלי זה מקורבים ושחיתות וסוציאליזם. נפגשנו זה הקיצוני של זה.
אבל אנחנו נפגשנו בהפגנה האחרונה מול ההסתדרות. אני צוחק, כי בעיניי, אתה יודע, כשאני מדבר על... נפגשנו בהפגנה בהסתדרות, והיו שם חבר'ה שקוראים לעצמם הליברלים ממרץ. ואני מכיר אצלי בקבוצה, יש לנו קבוצה מאוד מאוד רחבה, כמעט 100 אנשים, ואני חושב שיש לי המון המון אנשים חופשיים, שחושבים על כלכלה חופשית, ואלה הדברים שהם רוצים לקדם, והם בכלל שמאל מדיני, והדבר הזה הוא כבר לא קיים, השמאל הוא ימין. יש כלכלה חופשית, צריך לקדם אותה, צריך לתת לאנשים, לעשות את כל הרפורמות האפשריות, כדי לקדם את הכלכלה. אבל לא, השמאל כלכלי לא בעד רפורמות, שמאל כלכלי לא רוצה רפורמות, שמאל כלכלי לא רוצה שוק חופשי, הוא רוצה הרבה רגולציה, הוא רוצה הרבה פיקוח, הוא רוצה... אמיר פרץ בתוכנית המדינית, בתוכנית הכלכלית שלו, סליחה, כשהוא רץ בבחירות לבד, הוא רצה לחסל את כל ענף הבנייה בישראל, הוא רצה שהמדינה תבנה 200,000 דירות, הם לא רוצים שוק פרטי, הם לא רוצים עסקים, תשכח מזה. השמאל הסוציאליסטי האמיתי, שמיוצג על ידי אמיר פרץ, רוצה שהמדינה תעשה הכל. אז תשמע, זה קומוניזם. אני קראתי את המצע הכלכלי שלו, אנשים לא קוראים את המצע, הם לא מבינים. קראתי את המצע הכלכלי שלו. תראה, קודם כל זה קומוניזם, ואני לא בטוח שזה מייצג את כל האוכלוסייה שנמצאת היום. זה לא מייצג את האוכלוסייה בישראל. האוכלוסייה בישראל היא אוכלוסייה חופשית, שרוצה כלכלה חופשית, שרוצים מורדת מחירים, הוזלה של יוקר המחיה בישראל. אנחנו נמצאים היום באיזשהו שלב ביניים כזה, של משהו שצריך לעבור. חשוב לי מאוד להגיד שכל פעם כשאנחנו ניקח את העצמאים וננסה להצמיד אותם לשמאל כלכלי או לימין כלכלי, אנחנו נעלים את השיח. כמו שבדיוק, אני חושב, אם יצמידו אותנו לכן ביבי או לא ביבי, עוד הפעם אנחנו נקטין את העשייה שלנו ואנחנו פשוט נעלם. עצמאים צריכים לדבר עצמאי, צריך לדבר שולמנית. מה אותו עצמאי קטן, מה אותו אבי חיימוב בשניצליה, סובל מהרישוי עסקים? זה מה שמעניין אותו. שנוריד לו את כל החסמים שיש לו מצד הרישוי עסקים. מה אותה קוסמטיקאית או אותו ספר סובל מהדרישות שצריך לכיבוי אש, שלא משוכנע שצריך לעשות את כל הדברים האלה. או את התשלומים, האגרות והארנונה, הארנונה עסקית שהיא מטורפת, עד פי 10 או עד פי 17 ממחיר הארנונה למגורים באותו אזור טירוף. בעל עסק לא יכול לשאת בכל העלויות, ובטח ובטח כשאנחנו מגיעים למצב כזה, גם לא לקבל שום שירות. אתה יודע, אתה לא יכול לשלם פי 17 ארנונה עסקית, מארנונה למגורים באותו אזור, ואפילו פינוי זבל אתה לא מקבל. אוקיי, בואו, לפני שאנחנו הולכים לקורונה, משהו מכל הדרישות האלה הצלחתם להשיג? בטח. תשמע, קודם כל, יש לנו הישגים שהם חסרי תקדים. ועכשיו, אם יעבור חוק ההסדרים הקרוב, לפחות 18 פרקים שכתובים בתוך חוק ההסדרים הקרוב, אנחנו היינו מעורבים בכתיבה שלהם, והם מאוד מאוד משמעותיים. מי זה אנחנו? מי עומד מאחוריך? יש צוות, יש כלכלנים, יש מה? כן, כן. קודם כל, בצוות של אני שולמן זה צוות מטורף, וחלק מהצוות המטורף שלנו, אנחנו הקמנו מהיום הראשון, אנחנו הקמנו כמה מחלקות. יש לנו מחלקת מיסוי, יש לנו מחלקה משפטית, יש לנו מחלקה מאוד מאוד גדולה של שולמן בקהילה, שרואים היום את הדברים הנפלאים שהם עושים, ובמקביל אנחנו מוצמדים לשני פורומים של מחקר. פורום מחקר אחד, שאנחנו מקבלים ממנו הרבה מאוד ידע והרבה מאוד יכולות, זה פורום קהלת, ואנחנו מדברים על זה באופן גלוי. אני חושב שנמצאים שם האנשים החכמים ביותר היום במדינת פורום ישראל. קהלת. כן, גאה פורום קהלת זה ימין כלכלי לגמרי. גאה בהם מאוד. כן. מן הצד השני, אנחנו מקבלים שירות מפורום קצת שונה, סוציאל דמוקרטי של הקבינט האזרחי של דוקטור גל אלון, וגם איתו אנחנו עושים עבודה נהדרת ומצוינת, הרבה מאוד סקרים, הרבה מאוד מחקרי עומק בתוך השולמנים, וגם בתקופה האחרונה, כל הצוות שלנו שהתחיל מההתחלה, אנחנו ישבנו ללמוד, עשינו עבודה מטורפת במהלך השנה האחרונה, יש לנו המון המון מה לתת לשנה הבאה. יש תקציב או שהכל מתנדבים? להתקדם. הכל הוא על בסיס מתנדבים, כל מה שאנחנו עושים מהבוקר עד הלילה, אבל אנחנו השנה הזאת נקים איזשהו ארגון, שבארגון הזה מי שירצה ויבחר להיות חלק יהיה, מי שלא רוצה, אין דמי חבר בכפייה, זה בטוח. אתם לא ההסתדרות. אתם לא ההסתדרות. אין שום סיכוי בעולם. ואז בעצם הגוף הזה יהיה לו תקציב, הוא יוכל לשלם משכורות והכל. אנחנו מקווים, בואו נראה. אם אנחנו נהיה מספיק טובים, תראה, זה בסוף, הדברים הם כמו, כשאתה עושה יוזמה טובה, אז אתה יודע, בסוף היום, אם אתה מספיק טוב, אז כסף יש. אם אתה לא מספיק טוב, אין כסף. כן. אנחנו צריכים להיות מספיק טובים כלפי הציבור שלנו. לא, אבל גם אתה היית מאמן רכיבה על סוסים, אתה כבר מן הסתם לא עוסק בזה תקופה, אני גם לא ראיתי סוס בחוץ, אז לא באת עם סוס. היו לך מסעדות, יש לך עדיין מסעדות? לא, כלום. אני מה-17 בנובמבר בערך, עוסק בעבודה ציבורית מהבוקר עד הלילה, למען בלי הציבור שאני מאמין בו. בלי כלום. בלי כלום. בדוח, מה שנקרא. ממה אתה חי? אני חי, א', אני נזר, יש לי תמיכה גם ממשפחה וגם מחברים, אבל אני חי מתחושת השליחות הלאומית שרובצת עליי, אתה יודע, והייתי בטוח שבמרץ זה ייגמר, אבל אז פתאום
הייתה פה, היה פה איזשהו דיזסטר כזה שנקרא קורונה, והיינו צריכים, בגלל, כן. בעקבות הקורונה הייתי צריך לקחת הרבה יותר אחריות. עכשיו תראה, אני אגיד לך משהו. עושים הרבה מאוד דברים כן. בצד. אני אגיד לך משהו, אחרי. תראה, אתה מצד אחד, אתה יודע, אנחנו מדברים על ימין כלכלי, שמאל כלכלי, ובתוכנית הזאת אנחנו כן, מדברים על זה, ואתה יודע, הדברים שאתה מדבר עליהם הם ימין כלכלי מצד אחד, כאילו שחרור רגולציות וחסמים וכל הדברים האלה, אין מה לעשות, זה מתחבר לימין הכלכלי, כי השמאל רוצה יותר פיקוח ויותר פיקוח ויותר פיקוח, וגם יותר כסף, כי כל הדברים האלה עולים כסף. ואז אתה בא, מגיעים למשבר הקורונה, ואתה בעצם אומר, אנחנו רוצים כסף, ואנחנו רוצים כסף עכשיו, אנחנו רוצים כסף לפני יום כיפור, וכל הכסף שרוצים כסף, רוצים כסף, בעצם מישהו צריך לשלם אותו אחר כך. ואתה יודע, השמאל פה באמת אומר, אנחנו רוצים הרבה הרבה כסף לאנשים, הימין אומר, רגע, יש פורום כהלת, הרבה כלכלנים שם אומרים, אסור לתת לעסקים בכלל כסף, רק ליחידים, חלק אומרים גם ליחידים, לא הבנתי מאיפה אחרים יחיו, אבל כל מיני גישות כאלה. פה אתם דווקא בצד השני. אז קודם כל, מה הדרישות שלכם בנושא הקורונה? אני רוצה לענות לך על זה, כי קודם כל, המדינות הקפיטליסטיות בעולם, שמו הרבה מאוד כסף על המגזר הפרטי, בטח ובטח גם ביחס לישראל, ובטח ובטח לעומת מה שהיה כאן בחודש מרץ. כלכלה בנויה על ודאות. היו להרבה אנשים פה חוסר ודאות לגבי העתיד. וברגע שאתה לא מזריק ולא מזרים את האוויר ואת החמצן בזמן הנכון, אתה פשוט חונק את השוק לחלוטין. אנחנו נמצאים פה באחד מהמשברים הכי גדולים שהיו אי פעם. אנשים של כלכלה חופשית מאמינים שהכלכלה צריכה להיות כמה שיותר חופש. אבל ככל שיש התערבות יותר גדולה של הממשלה, הממשלה צריכה לשלם יותר כסף. זאת אומרת, אם הממשלה סוגרת ואם הממשלה מחליטה, אז היא צריכה גם לדאוג לכלכלתם ולפרנסתם של האנשים. אנחנו אנשים של שוק חופשי, מיד אחרי שהדבר הזה ייגמר, אני בעד שהממשלה תתיר את כל החסמים, את כל הרגולציות. אתה יודע מה שנקרא, אל תיתן לי ואל תיקח ממני. תן לאנשים את הכלים, את המסמרים, את הקרשים, הם יבנו את הסולם לבד בשביל... אחר כך ייקחו מאיתנו כדי לממן את כל מה שנתנו לנו עכשיו, אבל זה בסדר. כן, דרך אגב, אני רואה בדברים האלה הישגים מאוד משמעותיים בכל הדברים שעשינו. אני חושב שעשינו הישגים ושינוי תפיסה מאוד מאוד גדול ומהותי, גם במשרד האוצר, גם מול האנשים שנמצאים ברחוב. ואפשר לראות את זה עכשיו. זהו, תשמע, זה נראה שאתה יודע, ישראל כץ הגיע לאוצר, קודם כל, כמעט פיטר את שאול מרידור, בסוף שאול מרידור עזב קודם, היועץ המשפטי, חיכוכים וכאלה, הכסף זורם, זה עובד, אבל נראה שישראל כץ הולך לכיוון שלכם כל הזמן, זאת אומרת, הוא כן נענה לכם, הוא כן נענה לדרישות, הוא כן הוריד עכשיו את המינימום ירידה במחזור מ-40 ל-25, הוא כן מקדים את המענקים, זה בא ממנו, זה בא מלחץ שלכם, זה בא מלחץ של אחרים, איפה זה בא? טוב, קודם כל אני שמח שאתה עונה בשבילי, כי זה נכון. אלה הדברים שאנחנו עשינו, תראה, אי אפשר להתעלם מהעובדה שהדרישות שאנחנו מניחים על השולחן באמת מגיעות ויוצאות אל הפועל. ראינו את זה גם קצת לפני, היינו צריכים בחודש מרץ ממש לצעוק צעקות כדי שמישהו ישמע אותנו. המענקים הראשונים שיצאו ממשרד האוצר היו מענקים, מה אני אגיד לך, זה היה מענקי בושה. יש רף הבושה, ורף הבושה מוציא אנשים לרחוב. 160 אלף איש שהיו זכאים לקבל מענק, לעומת אחרים שלא, של עד 1,500 שקל. ההישג הכי גדול שלנו בערב פסח היה שהצלחנו להכניס בתוך תוכנית המענקים 527 אלף איש לתוך תוכנית המענקים, 72 אלף איש שהם שכירים בעלי שליטה, זה היה ממש עבודה שלנו להיכנס בתוך המענקים האלה. והיו המון המון קריטריונים, במהלך הדרך היה צריך להוריד אותם. כשנכנס ישראל קץ לתפקיד, דרך אגב לא אני בחרתי אותו, אחרים בחרו אותו, אנחנו חתרנו לעבוד מולו, ואחת הדרישות שלנו באמת הייתה שיהיה לאנשים, לאנשים, עם דגש על אנשים, ודאות לאורך זמן. וקיבלנו את התוכנית שהיא עד יוני 2021. אז אם אתה שואל אותי מה ההשפעה שלנו, אני חושב שההשפעה שלנו הייתה הגדולה ביותר מבין כל הקבוצות שהיו שם, למען הציבור, ועשינו אותה בחרדת קודש ובאה מבחינה. תקבלו את הכסף לפני יום כיפור. זאת הדרישה שלנו. דרך אגב, כרגע, ממה שאני יודע, בתוכניות שהם הוציאו, אז התוכנית שהוציאו במשרד האוצר, באמת דרשנו להוריד את הקריטריון מ-40% ל-25%, קיבלנו. דרשנו לשנות את מדיניות החלט, שאנשים יקבלו כסף בגין שימור עובדים. שאנשים יקבלו כסף מיד אחר כך כשהם מחזירים עובדים לעבודה, גם עובד שחוזר לעבודה, שימשיך לקבל מענקים, שיהיה תמרוץ לשוק. דרשנו את זה ויש את הנכונות לשנות את זה. אנחנו דרשנו דבר נוסף, שתהיה מקדמה ושאנשים לא יצטרכו לחכות עכשיו עוד 3 חודשים עד שהם יראו את הכסף. לעסק שלי יש הורדות היום, אני צריך את הכסף היום, ולכן דרשנו שהדברים יהיו לפני יום כיפור, ואני מאמין שזה מה שאנחנו נראה. תגיד לי שתי שאלות אחרונות. אחת, בהפגנה שהיינו בה, אני הייתי שם עם עמדת השידור של ערוץ 20, היה שם אורי, תכף אני זוכר בשם המשפחה שלו, שאמר שהשולמנים בעצם הוקמו על ידי ראש הממשלה. תגובתך.
הוא אמר את זה בשידור שלנו. חד משמעית, חד וחלק לא. אין קשר בינינו לבין ראש הממשלה. ראש הממשלה אמנם דיבר במשך שנים בכלכלה שמתאימה לשולמנים, אבל אנחנו רואים ב-12-13 שנה האחרונות שהוא דווקא מיישם מדיניות הפוכה. אנחנו קמנו בדיוק מהסיבה הזאת שלא טופלנו פה במשך שנים. אז אין שום סיבה בעולם לשייך אותנו לדבר הזה, חוץ מזה שאנחנו המחאה הכי אותנטית בעולם. עשינו את הכל בלי שקל, אבל עשינו קמפיין של 100 מיליון שקל. אנשים זה... פשוט תלו שלטים, עשו ו... כן. לא, זה שזה אותנטי זה לגמרי. היום יש שתי טענות כלפיך, שאני שמעתי לפחות מכמה גורמים. אחת, שאתה חבר של ישראל כץ, עשה גם את הרעיון ההזוי, או שאני לא מבין למה הלכת לאולפן ההוא, אני לא מבין למה אנשים בכלל הולכים לשם, אבל לא משנה. אחד, שאתה בעצם בקשר קרוב עם ישראל כץ, ופועלים ביחד והכל. השני, שאתה סגור אצל בנט. טוב. אלה שתי הדעות, אז בוא תגיב על זה. אז תשמע, קודם כל, בנושא הזה, זה נושא מאוד מאוד רחב. את ישראל כץ, כמו שאמרתי, לא אני בחרתי. בחרו אותו בציבור. אני, האמת, אפשר להגיד את האמת, אני בחרתי בנט. אז אף אחד מהממשלה הזאת, בעינה זאת הממשלה הכי גרועה בהיסטוריה, אף אחד מהממשלה הזאת לא אני בחרתי. אני יכול להגיד לך, בנושא של ישראל כץ, שאני בערך מחודש ספטמבר, התחלתי ללמוד המון המון חומרים כדי לטפל בעצמאים ולטפל בגישות. כשנכנס אדם לתפקיד, הדבר הכי חשוב לדעתי היה ליצור קשר עם ישראל כץ ולהביא לשולמנים את ההישגים שהם היו צריכים. זה בדיוק מה שעשינו. אני לא סגור בשום קשר, מקום, אתם בקשר אני לא סגור בעצמאים, אחי. לא ובנט סגור. גם לא. אני לא סגור בשום מקום, מקום, סגור בעצמאים. בנט, אתה הולך לפוליטיקה? פעולה, אנחנו משתפים פעולה. בנט ואני משתפים פעולה בתחת הקבינט האזרחי שבנט... אתה חבר בקבינט האזרחי? כן, חבר בקבינט האזרחי, אני מביא המון המון אימפקטים מהשטח. אני מביא המון המון אימפקטים מהשטח, אבל אנחנו, לי אין שום כוונה כרגע לזה. כל זמן שאנחנו משפיעים מבחוץ, אנחנו נהיה בחוץ. אביר קארה, יושב ראש אני שולמן, מקים אני שולמן נקרא לזה, תשמע, עשית צעד מדהים, עשית דבר מדהים, לא צעד, עשית דבר מדהים, הקמת דבר מדהים. אני גם בתור עצמאי מאחל לך המון הצלחה, לך, לכם, לכולנו, ובכלל ארגון כזה שהוא גם ימין כלכלי, זה בכלל מבורך. אז אני יכול להגיד לך... משפט אחרון? ממש במשפט סיום, שאנחנו מתכוונים בשנה הבאה, תכלה שנה וכל הכללות שלה, לתחל שנה עם הרבה מאוד ברכות, ואנחנו מתכוונים בשנה הבאה, להניח כמה שיותר רפורמות שיטיבו עם עצמאים, יהיה מעניין לראות אותנו, אנחנו נעשה ובעזרת השם נצליח. יאללה, הלוואי. שתהיה שנה טובה. שנה טובה. ואנחנו רוצים לפרסומות, כי גם אנחנו צריכים להתפרנס. כבר חוזרים לדברים מאוד מעניינים, תשארו איתנו. חזרנו אליכם צופים יקרים, ואנחנו עם דוקטור אלי אברמוב, יושב ראש איגוד הכימיה ואיכות הסביבה, בית אחדות התעשיינים. ערב טוב, ערב טוב לצופים. אנחנו ראיינו פה נציגים של איכות הסביבה בנושא חיפה, עסקנו בזה, ואתה בא ובעצם מייצג את הצד השני שגם אותו צריך לשמוע. אז, כן. אז הנה, אז קודם כל תודה שבאת. תודה על ההזדמנות. ואני קראתי לך כי ראיתי איזשהו רעיון איתך, שיצאת בשצף קצף על הארגונים הירוקים, וטענת שבעצם מה, אין זיהום במפרץ חיפה? לא, אז בואו קודם כל נעשה סדר בדברים. כן. אז קודם כל באמת תודה על ההזדמנות לבוא לפה ולהשמיע את הדברים בצורה ראויה, לא תחת התקפות ותחת אש, כמו שנקרא. התעשייה... היום בישראל, כולל התעשייה הפטרוכימית, כולל התעשייה במפרץ חיפה, עומדת בסטנדרטים הבינלאומיים המחמירים ביותר בעולם המערבי. אני באופן אישי ביקרתי בבתי זיקוק ומפעלים שנמצאים דרך אגב קרוב מאוד לאוכלוסייה, אפילו ערים יותר גדולות מחיפה, במרחק ממש קרוב. המפעלים שלנו בישראל לא מזהמים במילימטר יותר מאשר כל מפעל אחר. עכשיו, כן. אפשר להתווכח על מה היה לפני 20-30 שנה, אני רק אזכיר לך ולצופים, שלפני כמה עשרות שנים, כל המפעלים כמעט הגדולים בישראל, בכלל, נועלו על ידי המדינה בכלל. בוא, אני רוצה להגיד משהו. המפעלים הגדולים שנועלו על ידי המדינה לפני 20-30 שנה, זה היה נורא. המדינה היא הפושעת הכי גדולה בקטע הזה של זיהום סביבה, של זיהום סביבה וחוץ והכל. זה אני מסכים איתך. אבל רגע, אבל רגע. המילה פושעת היא קצת מוגזמת, כי היה גם חוסר ידע. התנהלה בצורה, ברשלנות פושעת. אני עומד על המילה הזאת. אבל בוא, אני רוצה לשאול אותך משהו. תראה,
אתה אומר שאנחנו, שהמפעלים שם עומדים בסטנדרטים הכי מחמירים באירופה ובארצות הברית, ואני רוצה לשאול אותך, אני יודע, אולי אני טועה, תקן אותי אם אני טועה, אני יודע למשל שבבתי זיקוק בעולם יש קריטריונים שבית זיקוק קטן יש נגיד 12 תחנות ניטור על הגדרות, וגדול יש 24 תחנות ניטור, ובבזן אמרו לי שיש אולי אחת או אין בכלל. מי שאמר לך את זה, פשוט אמר לך משהו לא נכון. כמה תחנות ניטור יש על גדרות בזן? במפעלים בישראל יש אמצעי ניטור בתוך המפעלים עצמם, יש אמצעי ניטור על גדרות המפעלים, ויש אמצעי ניטור שמופעלים דרך אגב לא על ידי המפעלים, מופעלים על ידי איגוד ערים ועל ידי המשרד להגנת הסביבה, במרכזי האוכלוסייה עצמם. הם מכסים, התחנות האלה מכסות כל פליטה אפשרית, הם מכסות את זה ברמה שלא קיימת אפילו בעולם המערבי במקומות אחרים. ואני רוצה לומר, אולי אני רק יראה מספר נתונים ברשותכם, אני רציתי כן. להראות לכם, כן. כדי שנבין מה אנחנו אומרים. תסתכלו לדוגמה, פליטה כן. של תחמוצות חנקן, זה אחד המזהמים הגדולים שיש. הכחול שאתם רואים שם זה חלקה של התעשייה. Mm-hmm. כל השאר זה גורמים אחרים. עכשיו נסתכל על עוד נתון, זה השקף הבא, נושא של תחמוצות גופרית, שזה גם כן חומר נוראי. כן. החלק של התעשייה הוא קטן. עכשיו, זה לא שהוא לא קיים, אבל אם אנחנו, אם אני, אכפת לי מהסביבה, ואכפת לי מאוד מהסביבה, לא פחות מאשר לאף אחד בארגונים הירוקים. אני גר במדינה הזאת, אני נושם את אותו אוויר שהם נושמים, הילדים שלי נושמים את אותו אוויר. אני רוצה קודם כל שלרכז את המאמץ בלהילחם במקומות שבהם יש יותר זיהום. כן, אבל עוד דבר, כן. עוד נתון כן. אחד, כי זה באמת אולי הנתון הכי מדהים. כן. זה השקף הבא, ואני בזה... כן. מאשימים אותנו תמיד בחומרים מסרטנים. תסתכל כן. על... דרך אגב, כל הנתונים שאני מראה פה, זה מצגת של המשרד להגנת הסביבה. לא, איך אומרים בזה? Okay. לא נגענו. התעשייה תורמת 4%. אני רוצה שתקשיבו טוב למספר הזה. 4% מסך הכל הפליטות של חומרים מסרטנים. יש פה שריפות בלתי חוקיות, כן. יש פה שריפה של עץ, יש פה תחבורה ימית. תחבורה כן. ימית. מה שיקרה בסוף זה שיסגרו תעשייה ולא יקרה כלום. רגע, אני רוצה לשאול אותך שאלה. כי לא נלחמים בגזמים אמיתיים. נדבר על סגירת התעשייה תכף והכל, אבל בוא אני רוצה לשאול אותך שאלה. חלילה לנו מלדבר על סגירת תעשייה, אבל... יש דוח מקינזי וזה, תכף נדבר עליו. אבל בוא אני רוצה לשאול אותך שאלה, תראה. בכל זאת, על גדרות בזן, כמה תחנות ניטור יש, אתה יודע? עשרות. עשרות, אוקיי. עשרות. עכשיו תראה, אני אגיד לך משהו. הייתי, אתה מדבר על משרד הגנת הסביבה, שהשקפים האלה של משרד הגנת הסביבה. הנקודים שלהם. זה, כן, תראה. יש, אתה יודע, יש עשרות גזים בעצם שנמצאים, ואתה יודע, ומשרד הגנת הסביבה בא ומביא לנו פה שניים, שלושה, ארבעה גזים מסוימים. עכשיו, השאלה מה התמונה כולה. מה הבעיה שלי במשרד הגנת הסביבה? אני אגיד לך. אני ראיתי פרוטוקול של משרד הגנת הסביבה בשדה בריר. שסמנכלית המשרד אומרת, אפשר לכרות פוספטים 3 קילומטרים מבתי תושבי ערד, ואם הרוח תשנה כיוון, נפסיק את הקריאה. עכשיו, אני ישבתי עם אותה סמנכלית משרד הגנת סביבה באיגוד ערים חיפה, ודיברתי איתה על תשן, ואמרתי, תגידי, בתשן יש הרי מחל... מי הבעלים של תשן? מה זה? המדינה, המדינה. לא רציתי לוודא שאנחנו יודעים... המדינה, המדינה, הכל בסדר. יש שם מחל חלוד, חצי מפורק, שאלתי אותם, מה זה הדבר הזה? אמרו לי, יש שם בוצה. מה זה בוצה? זה הנפט שנוזל לאדמה, ואם הוא נוזל לאדמה, אז אוספים אותו ושמים אותו בתוך מחל מפורק וחלוד, וזה מה שהתושבים נושמים בסוף. תראה, אני קודם כל... אז איך אני יכול לסמוך על משרד הגנת הסביבה? קודם כל, אני על הנתונים של המשרד סומך. המשרד, יש בו אנשי מקצוע, העבודה שהם עושים היא עבודה מקצועית, אני סומך על הנתונים שלהם, אני מציע שכל אדם במדינה... יאמין לנתונים האלה, או שיעשה תחנת ניתור של עצמו. אני אגיד לך, בכנות אני לא מאמין, ואני אגיד לך למה, תראה. הם מכסים מגוון גדול של גזים, אתה ציינת בודדים? לא. הם מכסים מגוון גדול. המצגת שלהם, תיכנסו לאתר של משרד הגנת הסביבה, יש שם מצגת עם מלא נתונים, באמת, עם המון נתונים. הנושא של התורמים האחרים, כי כל הזמן אומרים, מפרץ חיפה, מפרץ חיפה, אבל בואו נסתכל מי התורמים. יש שם נמל עם הרבה מאוד כלי שיט. תשימו רק שקף אחד של כלי שיט. אגב, הנמל זה כלי שיט שמגיעים למפעלים. תסתכלו, לא רק. ואם יסגרו את המפעלים, יהיה יותר כלי שיט, כי צריך לייבא. ת,
תסתכלו רק על שקף אחד שמראה את הפליטה של חומרים מסרטנים התחתיים. לא זה, הלאה, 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 הלאה. עוד זה. כן. מתכות שחשודות ומוכרות כמסרטנות. תסתכלו על התרומה הגדולה של כלי שיט בנמלים. אני אגיד לך, תראה. תסתכלו על התעשייה. אז בוא ניקח את מכל האמוניה שפינו. כן. תראה, 3%, אבל רגע, אבל 3% ממכל האמוניה היה לצריכה בארץ, 97% לייצוא. אני אסביר. עוד שאלה, גם בזן היום הרוב לייצוא כבר. אז קודם כל, אני שמח שהתייחסת לזה. הדלקים יורדים והנפט יורד, השימוש בהם יורד, והכל זה פשוט לייצוא. בוא נדבר דבר. בוא, אני שמח התייחסת למיכל האמוניה, כי זה נושא שאני בעיניי רואה אותו כפיגוע. כן. ואני אסביר למה. ראשית, ייצוא זה לא מילה גסה. מדינת ישראל קמה על ייצוא, כן. לפתח ייצוא, לפתח תעשייה. התל"ג במדינת ישראל, אם אתה מוריד ייצוא, התל"ג התעשייתי הופך להיות אפסי. זה עשרות אלפי מקומות עבודה. עשרות אלפי מקומות עבודה של ישראלים, של משפחות, שמתפרנסים מייצוא. זה לא מילה גסה. ייצוא זה לא מילה גסה, אנחנו בעל ייצוא, כן. מייבאים אמוניה, שנייה, מייבאים, ייבאו אמוניה, ועדיין מייבאים לצערי אמוניה, כדי לייצר ממנו חומרים שמביאים ערך גם לחקלאים בכל העולם וגם למדינת ישראל. ותן לי שנייה להסביר. הרי מה הייתה החוכמה, ולא אני המצאתי את זה, קל לי לתת מה, מה הייתה החוכמה של מי שהקים את הדבר הענק הזה שנקרא חיפה כימיקלים, שלצערי כמעט פיגעו בו לגמרי, אבל הוא מצליח להתאושש. לוקחים חומר שקיים במדינת ישראל, אשלג, ובמקום למכור רק אשלג, מוכרים אשלג, במקום למכור רק אשלג, מוסיפים לו את המוח היהודי, קצת כימיה, ועושים ממנו חומר שהוא הרבה הרבה יותר טוב לסביבה, שהוא הרבה יותר איכותי לחקלאים, ומכניס ערך מוסף ענק למדינת ישראל. את הדבר הזה, אני אומר לך, עשו פיגוע. איך עשו פיגוע? אני אגיד לך. תן לי להסביר לך איך עשו פיגוע, בעיניים שלי. אנחנו צריכים לסיים. אני חייב להתייחס לנקודה, אבל להתייחס גם לבזן. בסדר? ברשותך. לא, אנחנו ממש במשפט, במשפט. כן. נסראללה הוציא איומים חסרי כל בסיס. אני הייתי בביקור יחד עם ראש המל"ל. אני דיברתי עם מדעני טילים ישראלים שאמרו לי שאם עשרות טילים מדויקים על האזור, אי אפשר למנוע את זה, אי אפשר להגן על זה, ויש פה מאזן אימה. אם יהיה עשרות טילים מדויקים, לא יהיה על מי להגן, כי לא יהיה חיפה. אני מקווה שזה נצליח למנוע. צה"ל מספיק חזק כדי למנוע את זה. תגיד לי, מילה אחרונה, מילה אחרונה. נסראללה אמר משהו, ראש המל"ל אמר שמה שהוא אומר זה חסר בסיס. מילה אחרונה, אנחנו חייבים פרופסורים. אנחנו חייבים לסיים על דוח מקינזי. מילה אחרונה, לא, לא, כי יש לנו עוד מרואיינים. קודם כל, אני רוצה שנכיר בעובדה שמדינת ישראל סגרה, הביאה לסגירה של מפעל מסגשג ומצליח כתוצאה משטות שאמר נסראללה. זה הכל. ואנחנו כולם מבינים שזה שטות. אגב, היום החברה משקפת את עצמה. אני לא, אז אני אומר לך, מילה אחרונה, מילה אחרונה, מילה אחרונה, דוח מקינזי, דוח מקינזי. דוח מקינזי, מקינזי חברה, תיעוץ בינלאומית, תיעוץ בינלאומית שכותבת כל מה שאתה רוצה אם אתה משלם לה מספיק. אתה מאשים פה את אבי, כן, אני אומר את זה. אני אומר את זה. אני אומר את זה. המועצה הלאומית לכלכלה, איש ימין, איש ביבי. אומר את זה בפה מלא. דרך אגב, הדוח הזה בדק כלכליות. כל מפעל בישראל, ודרך אגב, כל מפעל בעולם, אם תחשב כלכלית, האם במקומות תשים נדלן, ברור שיותר כלכלי. רק איפה יעבדו אלה שיגירו במגדלים האלה? היינו במצב של תעסוקה מלאה. לא, היינו במצב של תעסוקה מלאה. אבל התעסוקה חייבת להיות גם התעסוקה, וזו הנקודה האחרונה שאני רוצה לסיים בה, והיא נכונה לכל הארץ. כן. מדינת ישראל, בכל העולם, היו מקומות שכבר התעשייה התחילה לדוח בהם, כולל ארצות הברית. שמו מדדים ברורים של הממשלה להעלות את התעשייה ל-20% מהתל"ג. בישראל היינו מעל 20%, ירדנו ל-13%. זו סכנה אמיתית. אבל הייתה קלה. אוקיי, יכול להיות. לא, אבל אי אפשר לבנות מדינה, אי אפשר לבנות מדינה על ענף אחד. אלי, אני אשמח מאוד, אני אשמח מאוד לתת לך עוד זמן ולהרחיב בזה בפעם אחרת. למה אני פה? אני חרד לעתיד של מדינת ישראל, אם אנחנו נמשיך בכיוון של סגירת תעשייה. אנחנו חייבים לפתח תעשייה, חייבים לייצר מקומות עבודה, ויחד עם זאת, לשמור על סביבה נקייה. אנחנו יודעים לעשות את זה. דוקטור אלי אברמוב. תודה רבה לך על הזמן. איגוד הכימיה באיגוד התעשיינים, נכון? תודה רבה לך על הרעיון הזה. שיהיה לנו תכלה שנה וכדלותיה לכל עם ישראל. אמן. פרסומות כבר חוזרים.
חזרנו אליכם, ואנחנו עם מיודענו ניר שמול מסניר נדלן. אתה בעצם יועץ הנדלן הרשמי של התוכנית, ואנחנו גם עם אדר מילר, בעלים של אופטיקנט ברנס, נכון? אופטיקנט, כן. אופטיקנט. אנחנו עוד מעט נדבר איתך. ניר, אנחנו מתחילים איתך. תשמע, הנדלן בוער, המחירי הדירות עלו עוד אחוז החודש, נכון? בדיוק. וזה נראה שהם כאילו ממשיכים לעלות. מה קורה בתחום הנדלן? דיברנו על זה גם בתוכנית הקודמת, אבל האמת היא שכל שבוע יש חדשות, וכל שבוע זה נראה שזה לא נגמר. מה קורה? תשמע, השאלה הגדולה איך שבשיא משבר הקורונה, מחירי הנדלן ממשיכים לעלות, ואנחנו גם מוכרים יותר. וזה אחד הדברים המרכזיים. איך יכול להיות שבאמת בתקופות של סגרים, בתקופה של משבר כלכלי, לא רק בישראל, גם בעולם, מחירי הנדלן בישראל ממשיכים לעלות, ועלו החודש באחוז שלם בודד. זאת אומרת, קצב עלייה שנתי שיכול להגיע למעלה מ10%. ונשאלות, מה הסיבה האמיתית לכך? תראה, כמה דברים שמצטרפים לנו ביחד. אחד, אנחנו מדברים על זה המון, אין דירות בישראל. ההיצע בישראל מאוד מאוד נמוך, והביקוש הוא קבוע. אני חוזר ואומר, 200,000 תינוקות בשנה נולדים בישראל, 50,000 אנשים בשנה נפטרים בישראל, ובסוף בונים ארץ רק 47,000 דירות. שני דברים נוספים, אנחנו רואים הרבה יותר יהודים בעולם שקונים כרגע דירות בישראל. אם כבר להיות בסגר, אז להיות בישראל. ודבר נוסף, הסגר והתופעה שאנחנו נמצאים המון בבית, גורמת לאנשים לחשוב על אזור המגורים שלהם. זאת אומרת, חשבתי שגורמת לאנשים לחשוב איך חוסכים כסף, ואיך לא מבזבזים, ואיך זה, ואתה אומר, גורמת להם לחשוב איך הם הם פתאום רוצים מרפסת גדולה יותר, הם פתאום רוצים דירה עם גינה, הם פתאום חושבים על אזורים ציבוריים, מה שלא היה בעבר, הם מחפשים מקום לעבוד מהבית. פתאום הדירה הקיימת, פתאום נראית ישנה וגם קטנה. כן. אנחנו רואים תופעה של הרבה מאוד אנשים שחוזרים וקונים דירות, מה שהיו לפני שנה ושנתיים, ופתאום החליטו לקנות דירה בשיא המשבר. גם חוזרים וקונים דירות כי נגמרה, בעצם נגמר מבצע תוכנית למשתכן. תסכם לנו את הדבר הגרוע הזה שנקרא תוכנית למשתכן. תראה, אני אמרתי מהיום הראשון שתוכנית מחיר למשתכן, באמת זה אחד הדברים הגדולים שעשתה המדינה ואחד ההוצאות הגדולות. רק לתת לך מספרים, 36.5 מיליארד שקל המדינה הוציאה על הסכמי גג לבניית 404,000 דירות, ועוד 9 מיליארד שקל מהכספים שהוציאה על מכירה של קרקעות. כסף שהמדינה הפסידה. שמעתם? אתם יודעים כמה אנחנו צריכים את הכסף הזה היום? למיטות בבתי חולים, למטוסים, לטנקים. זאת אומרת, מעל 45 מיליארד שקל, וכמה דירות נבנו? 75,000 דירות בלבד, לעומת יעל של למעלה מ-400,000 דירות. ולמי זה ניתן? לילד שכבר יש להם, והם יכולים לקנות דירה, אז הם קיבלו הנחה, וקנו את זה באזורי יוקרה, ובכל מיני מקומות כאלה. נכון. לא רק, אבל גם... וזה בועיה קשה. בעיניי זה שערוריה. בעיניי תוכנית מחיר למשתכן, זה שערוריה. אז קודם כל טוב שהיא הסתיימה. אני חושב שזה אחד הדברים המרכזיים שהסתיימה כרגע, וכן אנחנו רואים אנשים שקונים כרגע בשוק החופשי. ודבר נוסף, צריך לזכור שהמס על המשקיעים ירד ל-5%. זאת אומרת, תחזירו את המס, מה שהיה כמה שנים אחורה, כלעודד את השוק. וצריך להבין גם, בסופו של דבר המדינה לא רק מוציאה כספים, אלא גם צריכה הכנסות מנדלן, ונדלן היום, נכון להיום, זה בערך 15 מיליארד שקל הכנסות למדינה בתקופה שהמדינה צריכה. זהו, אתה יודע, זה מדהים, כי נראה שהמדינה ושר האוצר גם ויתר על הקטע הזה של להוריד את מחירי הנדלן. עכשיו, לא רק ויתר, הוא גם פועל להעלות את המחירים, כי אתה מוריד מס רכישה בתקופה כזאת, אתה פועל להעלות מחירים, אתה מחזיר את המשקיעים למשחק. אני חושב ששר האוצר מבין שהוא לא אחראי רק על ההוצאות של המדינה, אלא גם על ההכנסות של המדינה. זה נכון, ברגע שמורידים את מס הרכישה, אנשים קונים יותר דירות, אבל שבנם קונה דירה, הרי הוא לא קונה רק דירה, הוא קונה גם כסף מהבנק, הוא קונה ריהוט, הוא קונה מוצרי חשמל, הוא בעצם מניע את השוק. תחשוב שבשוק בלי תיירות, אין לנו תיירות כרגע, למעט תיירות פנים, הדבר היחידי, ענף המחולל היחידי, הוא ענף הנדלן, והוא הקטר של המשק. ואני חייב לומר, ארז, אני אומר את זה גם המון פעמים גם פה, 66% ממשקי הבית בישראל מחזיקים בדירה. הם רוצים שהמחיר ירד עד שהם קונים. מרגע שהם קונים, הם רוצים שהמחיר יעלה, ושחבר שלהם יבוא לקנות במחיר גבוה יותר. אתה רוב רוצים שיעלה, שר האוצר רוצה שיעלה, כי הוא דואג להכנסות המדינה. אז אנחנו מבינים מה יקרה פה. המיסים זה, רוב בעצם ההוצאה לדירה זה מיסים, ולכן אין למדינה אינטרס, צריך להגיד את האמת, אין למדינה אינטרס שמחיר הדיור ירדו, ולכן הם עולים. זה נכון מאוד. זה הגדרה מאוד מאוד מדויקת, ואני מקווה שבתור אבא שלושה ילדים, הילדים שלי כן יוכלו לקנות דירות בישראל. ניר שמואל, אני מאמין שזה יקרה מתישהו, אולי ייקח, לא יודע, שנה, שנתיים, שנה, באיזשהו שלב זה יקרה, כי גם יש גבול כמה אפשר. גם אני מקווה מאוד ומייחל לכך. ניר שמול, סניר נדלן, קצר, תכליתי, לעניין. 45 מיליארד אמרת שעלתה תוכנית למשתכן, וכל תוכניות נטו כחלון וזה. פעם הבאה שבוחרים שר אוצר, שלא יהיה פופוליסט, כי אחריו יכול להיות משבר קורונה, ואז אנחנו נצטרך את הכסף, אבל הוא לא יהיה.
ניר, תודה רבה. שנה טובה וחג שמח. אנחנו פונים אלייך, הדר, אופטומטריסטית, נכון? בעלת חנות רשת אופטיקה. ואת טוענת שאתם מופלים לרעה, ולמה? אני טוענת שאנחנו הוגדרנו כחיוניים, אנחנו ממש שמחים בזה. אנחנו גאים בזה, אנחנו חושבים שזה חשוב, אנחנו עוזרים לאנשים. היה לנו בסגר הקודם המון מקרים, היה לנו מקרה של הצלת חיים אצלנו בחנות. היה לנו רופא שנשברו לו משקופיים, והיה מקרים דחופים. מה זה מקרה של הצלת חיים בחנות אופטומטריה? מישהו שהגיע וגיליתי לו, הפניתי אותו לבדיקות, הוא היה עם גידול בראש. אז אנחנו חושבים שאנחנו חיוניים וזה חשוב, אבל אין ספק שהיה הפסדים קשים, זה לא, אנחנו לא סופר פארם או מכולת, היינו פתוחים, אבל הרווחים ירדו ב-90%. מה זאת אומרת, בגלל שאתם עסק חיוני? טוב, גם אין סגר, את יודעת, דיברנו על זה כשחשבנו שיהיה סגר, אבל אין סגר בינתיים, אבל סגר יהיה דרך אגב. מה זה? היה סגר, כרגע אין סגר, כי עסקים עובדים, אבל סגר יהיה, כי אם מסיבות הקורונה בבלפור יימשכו, ואנשים יראו את זה, ויראו את כל הפאבים, ואת כל המסיבות, ואת כל מה שקורה, ויצאו גם, זה בסוף יהיה סגר, אתם יודעים את זה. ואז בסגר, מה? אתם בעצם עסק חיוני, פתוח. חיוני, ופתוח ולא מקבלים הטבות כי אתם פתוחים. בדיוק. אבל ההכנסות צונחות מינימום. צריך, אתה יודע, להבין שצריך להחריג פה את המצב. כן. אגב, שכירויות, את נמצאת במרכז מסחרי כזה, לא מסודר כמו קניונים, שיש את ביג ואת כל הגדולים, שהרשתות הגדולות באות ומנהלות מסע ומתן, ואז נותנים הנחות לכולם, נכון? אצלכם כל אחד מתנהל בנפרד מול ה... התאגדנו ביחד, הובלתי ככה איזו פנייה משותפת שלנו, הקטנים, הרשתות לא התחברו עלינו, ופנינו בבקשה באמת לבטל את השכירות על אפריל, לתת הנחה, עוד לא קיבלנו תשובה ברורה. רגע, אתם התאגדתם בקניון הזה, קניון ברמלה, קניון פתוח כזה, מרכז מסחרי, קניון סגור. התאגדתם החנויות הקטנות והרשתות הגדולות אמרו לכם, לא, אנחנו לא רוצים להיות איתכם, אנחנו פועלים בנפרד מול הקניון? כן, הם ידעו שהם יסתדרו, אני חושבת. זה נבזות, למה? כי הם ידעו שהם יסתדרו. אבל בקניונים אחרים, עזריאלי וכאלה, הרשתות מנהלות מסע ומתן, ובעצם נותנים את התנאים לכולם. אנחנו מקווים שגם אצלנו זה יהיה ככה, אבל אתה יודע. אנחנו כרגע עוד לא קיבלנו תשובה ברורה, אנחנו לא יודעים איפה זה יעמוד. בכל מקרה, לגבי ארנונה, כולנו התחייבנו, האופטיקות התחייבו לשלם ארנונה, וכמובן שצריך להבין שכמו שהעסקים שהיו סגורים, כן. כי הם היו בהפסד, אז גם האופטיקות שהיו פתוחות היו בהפסד, והיינו שם כן. כדי לעזור לאנשים. אנחנו עסקנו את המנהל המעבדה שלנו גם. כן. רק לא. באמת להיות לעזר. האמת היא שרציתי לשאול אותך גם על שכר נשים מול גברים, וכל מיני דברים שדיברנו עליהם, ויש לך דעה קצת שונה והכל. לא הספקנו היום, אני מקווה שפעם הבאה. שבוע הבא. כן, אנחנו חייבים לסיים. חברים יקרים, צופים וצופות יקרים, שיהיה לכם שנה טובה, שתהיה לנו שנה טובה, ותזכרו שיש לנו כלכלה חזקה, ונכנסנו למשבר הזה עם כלכלה חזקה, ויש לנו מגזר עסקי יזמי, ויש לנו אוכלוסייה משכילה וצעירה, כי אנחנו עושים מלא ילדים הרבה יותר מהעולם, ואנחנו חזקים ואנחנו טובים, ואנחנו נצא מהמשבר הזה, שתהיה לכולנו שנה טובה, וחג שמח, וכתיבה וחתימה טובה. אנחנו נתראה פה ביום חמישי הבא, אחרינו ריקלין משער יפו. להתראות.